הבחילה שלנו מתחילה בהתחלת המסכת, בדף ב' עמוד א', בפרק ראשון, במסכת סוכה, זה סדר מועד. הפרק נקראת סוכה, כי זו המילה הראשונה, והמסכת נקראת סוכה, וזה פרק הראשון. במשנה יש 4 דינים של סוכה. הדין הראשון, סוכה שהיא גבוהה למעלה מ-20 אמה, פסולה לפי מי? לפי החכמים, או לפי רבנן. We also call them the Tana Kama, התנא הראשון שבמשנה. אבל רבי יהודה מכשיר. אז אם יש סוכה שהיא למעלה מ-20 אמה וזה מאוד גבוה, זה פסול. That's the maximum size של הסוכה. המשנה גם כן אומרת, ושאינה גבוהה 10 טפחים, זה פסול. שאין לה 3 דפנות, אין לה 3 walls, זה גם פסול. ושחמתה מרובה מצילתה, אם יש יותר שמש, חמה, שמש, מהצל, shadow, shade, זה גם פסול. אז יש 4 מקרים שבסוכה. אחד זה המקסימום סייז של סוכה, אם זה למעלה מ-20 אמה זה פסול. המינימום סייז של סוכה, if the walls are פחות מ10 טפחים, 10 טפחים is around 33 inches. ואם אין לה 3 דפנות, it only has, this sukkah only has 1 wall, maybe you could call this a second wall, אבל אין לה 3 דפנות זה פסול. ואם החמה, שמש, זה יותר מהצל, there's more sunlight than there is shade, זה גם פסול. בסוכה הזאת אין הרבה סכך, ולכן יש יותר חמה מאשר צל, shade. מדוע הסוכה הזאת פסולה? אז יש מחלוקת בגמרא מאיפה לומדים את זה. מנה הנימילי, מאיפה לומדים את זה? רבא, אומר שכתוב בפסוק, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציא אותם ממצרים. זאת אומרת שהסיבה שהיא פסולה, היא בגלל שעד 20 אמה אדם יודע שהוא דר בסוכה. זה תלוי בדעת. Do I know שאני בסוכה? למעלה מ-20 אמה אין אדם יודע שהוא דר בסוכה, משום דלא שלטה בעינה. העין לא שולט. The eye does not control, literally, אבל הפירוש הוא שאני לא יודע שאני בסוכה, כי אני לא רואה את הסכך. הסכך הוא יותר מדי גבוה. We're going to see that that's not true in every case, a little later. רבי זירא השיטה השנייה אומר, לומדים את זה מהפסוק, וסוכה תהיה לצל יומם מחורב. הפסוק הזה באמת מדבר על בית המקדש בבית השלישי, אחרי ביאת המשיח. שהסוכה, הבית המקדש הזה, will guard us, will protect us. אבל לומדים מהפסוק בישעיהו שזה גם מדבר על סוכה, סוכה של מצוות חג הסוכות צריך להיות לצל. עד 20 אמה אדם יושב בצל הסוכה, למעלה מ-20 אמה אין אדם יושב בצל סוכה אלא בצל דפנות. The real shade is not coming from the sukkah, and the ikar of the sukkah, as we know, זה הסכך, is the ikar of the sukkah. אם הצל לא בא מהסכך, זה פסול. למעלה מ-20 אמה, הצל בא בעיקר מהדפנות. שואל אביי על השיטה השנייה רב זירא, wait a second. מה אם הצל לא בא מהסכך, אבל זה לא בא גם כן מהדפנות? העושה סוכתו באשתרות קרניים. You make a sukkah in a valley or in a canyon. Hasukah hu be'ashterot karnaim, which means between 2 mountains, in like a canyon, like a Grand Canyon. V'po ha-tzel lo ba mehaschach, ha-tzel ba mehaharim ha'elu. Shoel Abaye, ha'im ze gam ken pasul? Omeret ha-sukkah lo. Hatam dal ashterot karnaim ikatzel sukkah.
אומרת הגמרא, that's not a good question, אביי, למה? כי במקרה הזה, אם אתה דל, אם תוציא, if you subtract אשתרות קרניים, take away these hills, הסוכה היא כשרה. Leka, you could sell sukkah. You do have shade from the sukkah, so you could put them back, and the sukkah is still kasher. Aval po hacha במקרה שלנו, הסוכה היא פסולה, כי הרי הצל בסוכה עצמה לא בא מהסכך, כי כל הצל בא באמת מהקירות. I don't get any shade from the schach, or the shade from the schach goes over here and maybe a little bit over here, but where I am, I get all my shade from the walls. V'zeh sukkah psula im ze למעלה מעשרים אמה. 23 is just an example of למעלה מעשרים אמה. שיטה שלישית, זה שיטת שיטת רבא. רבא אומר, מהכה, לומדים את זה מהפסוק הזה. בסוכות תשבו 7 ימים. מהמילה 7 ימים, מילים 7 ימים, אני רואה שאמרה תורה כל 7 ימים צא מדירת קבע ושב בדירת ארעי. I'm in a sukkah because it's a temporary dwelling. סוכה צריך להיות ל7 ימים ולא יותר מ7 ימים. It's supposed to be temporary. It doesn't mean it has to fall apart after 7 days, אבל זה צריך להיות ל7 ימים. עד 20 אמה, אדם עושה דירתו דירת ארעי. I can make a temporary dwelling if the walls are less than 20 אמות. אבל אם זה יותר מ20 אמה, אני לא יכול לבנות את זה, אלא אם כן זה מאוד מאוד sturdy. ואני בונה סוכה שהיא באמת very very sturdy. ולכן יש לנו מחלוקת, מדוע סוכה למעלה מכף פסול? לפי רבא, בגלל שאני לא יודע שהוא בסוכה, הוא לא רואה את הסכך. לפי רב זיירה, זה בגלל שאין, הוא יודע, אין לו צל, אין לו צל של סכך, יש לו רק צל של דפנות. הצל בא מהדפנות ולא מהסוכה או מהסכך. לפי רבא, בגלל שזה לא ארעי, it's not temporary, זה קבוע. הסוכה למעלה מ20 is really too permanent. עכשיו הגמרא בדף ב' עמוד ב' אומרת שהסוכה למעלה מ20 אמה רק פסולה לפי תנא קמא. לפי רב יהודה זה כשר. We saw that in the Mishnah. אומר רב יושע בשם רב, מחלוקת בשאין דפנות מגיעות לסכך. אבל דפנות מגיעות לסכך, אפילו למעלה מ20 אמה כשרה according to everyone. מה זאת אומרת? אם הדפנות מגיעות, אינם מגיעות לסכך, אז יש מחלוקת האם למעלה מ20 כשר או פסול. לפי תנא קמא זה כשר, לפי רבי יהודה, לפי תנא קמא זה פסול, לפי רבי יהודה זה כשר. אבל זה רק אם הדפנות לא מגיעות לסכך. יש פה סכך ויש פה the walls. אם יש אוויר בין הקירות לבין הסכך, אז יש מחלוקת. תנא קמא פוסל, רבי יהודה מכשיר. אבל לפי כולם, אומר רב יושע בשם רב, אם הדפנות מגיעות לסכך, like in this picture, אפילו אם זה יותר מכף אמה, לפי כולם זה כשר. Now, who does that make sense according to? שואלת הגמרא, כמן, כמו מי זה? אומרת הגמרא, זה כמו רבא. למה? כי רבא אומר שהסיבה שזה פסול לפי התנא קמא, זה בגלל שאדם לא שולט בעיניים שלו. He doesn't really see the סכך. העיניים שלו לא שולטים בסוכה. Now, אם יש פה אוויר, and it's a very, very tall sukkah, and he's a little guy down here, אז הוא לא רואה את הסכך, because there's so much sun coming in from the sides, שהוא לא שם לב לסכך. אבל אם זה הכל סגור, והאור היחיד שנכנס זה מהסכך, והכל סגור עד לסכך, אז הוא כן רואה את הסכך. אז לפי רבא, it makes sense to say שהמחלוקת הוא רק כשהדפנות לא, אין מגיעות לסכך, אבל אם זה מגיע לסכך אפילו יותר מכף אמה, לפי כולם כשר. אז הגמרא אומרת בשם רב הונא שהמחלוקת בשאין בה 4 על 4. אם זה יותר narrow 4
al arba amot, let's say it's 3 amot wide, אז התנא קמא פוסל, ויש מחלוקת רבי יהודה אומר שכשר. אבל אם זה 6 אמות, let's say, יותר מ4 על 4, תנא קמא יסכים שסוכה הזאת היא כשרה, even though it's above 20 אמות. שואלת הגמרא, לפי מי זה? אומרת הגמרא, זה יותר סביר לפי רבי זירא. מדוע זה יותר סביר לפי רבי זירא? כי רבי זירא אומר שזה תלוי בצל. If my sukkah is narrow, אז השמש נכנס, and it may hit here. אבל הצל לא בא מהסכך, זה בא מהקירות. But if the wider it gets, the more the sun is going to hit lower down, אולי איפה שאני יושב. ולכן אם זה יותר מ4 על 4, זה כשר גם לפי התנא קמא. הגמרא בהמשך אומר שהיה סיפור של הילני המלכה. רבי יהודה שמכשיר סוכה למעלה מ-20 אמה, מביא סיפור שמעשה בהילני המלכה בלוד, that's where she was, near the current Ben Gurion airport is Lod, שהייתה סוכתה גבוה מ-20 אמה. Who was הילני המלכה? She was a queen in the 1st century, and she became Jewish, and she always followed the rabbis. We're going to see that in a second. שהייתה סוכתה למעלה מ-20 אמה. והיו זקנים, meaning הרבנים, נכנסים ויוצאים לשם. So why would they not say anything? ולא אמרו לה דבר. אמרו לו, meaning חכמים, אמרו לה יהודה, משם ראיה? אתה מביא ראיה מהאישה הזאת? אישה היא. ופטורה הייתה, ופטורה מן הסוכה. זה מצוות עשה שהזמן גרמה, ולכן אישה פטורה מהסוכה. אמר להן, רבי יהודה אומר, no, you're wrong. זה לא תשובה טובה. הלא 7 בנים היו לה. אם היו לו 7 בנים, אז בטח שהבנים חייבים בסוכה. We'll see why in a second. ועוד, כל מעשה לא עשתה אלא על פי חכמים. היא תמיד מקשיבה לחכמים. So they should have said something and she would have done it, whatever they said. שואלת הגמרא, למה צריכים 2 סיבות? אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, סליחה, כי תאמרו בנים קטנים היו, if you're going to tell me שהם היו בנים קטנים וקטנים פטורים מן הסוכה, if you're going to tell me that, כיוון דשבעה הבו, כיוון שהיה לה 7 בנים, אי אפשר דלא הבו בהו חד שאינו צריך ללמוד. בטח שאחד מהם היה למעלה מגיל 6. 7 children, אחד מהם למעלה מגיל 6, ומגיל 6 הוא חייב בחינוך. So he'd say, oh, וכי תאמרו קטן שאינו צריך ללמוד, הוא רק חייב מדרבנן. No, but אבל היא תשמע, ועוד כל מעשה לא עשתה על פי חכמים. She's going to listen to the rabbis. So אף על פי שהיא רק חייבת מדרבנן ללמד לבן שלה, שהוא הגיע למצוות חינוך, she has to teach him how to practice the mitzvot once he's 6 years old and older, אז זה רק חייב מדרבנן, אבל היא תמיד מקשיבה לרבנן. אוקיי? זה מה שאומר רבי יהודה לרבנים. אנחנו למדנו בכיתה שהרבנים יכולים לומר פשוט, בטח שהיה לה סוכה למעלה מ-20 אמה, אבל הסוכה הזאת, בטח שאם היא הייתה מלכה, בטח שהסוכה הזאת הייתה יותר רחבה, ולא סתם 3 אמות על 3 אמות, it was definitely much wider than that. והחכמים יכולים לומר, no, אני חושב שזה כשר בגלל, כמו רב זירא, שזה יותר מ4 על 4 אמות. She was a queen, she בטח had a wider סוכה. או יכולים לומר שבטח הקירות הגיעו לסכך, ולכן זה כשר לפי כולם, and maybe she didn't have a space here. She's a queen, she would have it all closed up. It would be more צנוע, it would be more modest.